רגע, יש אותך, לא? הוא בסדר. דבר איתם. על מה נדבר כבר? מה, אני יודע, על המתכונת שיש שבוע הבא. אני יכול לנסות. יאללה, בוא. מודיעה, היי, יש לך אותך שאלה מהר? חשוב, עכשיו דן? כן, כן, מה זה ריז? לינו, הכל. נו, מה הקרבה שלך בנפטר? אני תלמיד של תמר. בקיצור, מה היא מלמדת? תנ"ך. ומה אתם לומדים בתנ"ך? ראשית. אז באתי כדי... למה אתה אומר לנו ככה בראשית? אנחנו כרגע לומדים על היציאה של אברהם אבינו מאור כסדי לכנען. כן. יפה, צדיק. אני לא יודע אם כבר דיברתם על זה, אבל אחד הדברים הנפלאים ביותר בספר בראשית הוא אשתו של אברהם אבינו. כן, אתה יודע מי זאת? בהצלחה, דן. תודה. אם אתה צריך, שאימא תדבר. תודה. אתה יודע את התשובה? כן, רבקה משהו. רבקה? תנסה אותו. מה? נו, לא רבקה, שרה. אה, יפה, כבר חשבתי שאתה לא יודע את התשובה. תשמע, זה חשוב מאוד שתדע, כי לעתיד כשתחפש לך אישה, חשוב מאוד שתדע איזה תכונות צריכות להיות לאישה. אישה צריכה להיות... צנועה וחסודה ו... תשמע, אני חייב ללכת. חכה רגע! זה הרבה יותר חשוב מכל הוואטסאפ שמוצאפ שלכם. איפה הייתי? כן. כי אישה צריכה להיות צנועה וחסודה ובירת שמיים ולהתנהג בצניעות, להתלבש בצניעות. ואישה צריכה תכונות נוספות כמו יראת השם ואהבת הבעל ואהבת המשפחה. אני שרה מדבר איתה, אתה מדבר על הפינגווין הזה. מה אתה רוצה? אתם של היום? יחד שרציתי לדבר איתו, נו, חפר, הוא לא הפסיק לדבר. יש לך, יש לזה רעיון? להתראות, נגש משמחות פעם אחרת. טוב. להתראות. ביי. טוב, איפה? ביך. שמע, יש לי רעיון.